חנוכה, חנוכה, מקדשנו, בגילו ושמחה, תמלא את ליבנו, לילה ביום, סביבוננו אזור. אנחנו כאן במועדון הצועני השורק שלנו, והפעם בתוכנית על חג החנוכה. חג שהשאיר בי טראומה עמוקה עוד מימי הילדות, כי תמיד, תמיד הגננת הייתה מתעקשת שדווקא אני אשיר נרלי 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 דקיק. הפעם האחרונה שבה הופעתי לפני מצלמות הטלוויזיה הייתה בסוף השבוע הראשון של המלחמה, לפני כ3 חודשים, שבאתי וקוננתי על זה שלא גייסו אותי ועל זה שאין לי משרוקית. מי שחושב שאין השפעה לטלוויזיה, צריך לדעת שמזה קרו 2 מאורעות מכריעים בחיי. קודם כל, הוצפתי במשרוקיות. מכל הארץ קיבלתי משרוקיות, ואני מודה בזה לכל הצופים. הבוטיק המשרוקית שפתח ברחוב דיזנגוף בשבוע הבא. שנית, עוד באותו לילה, צלצל קצין גבוה מסיני אל אשתו, והסביר לה שלא יוכל לבוא שוב לשבת הביתה, כי יש מלחמה, והיא אמרה, מה זאת אומרת? אני ראיתי דן אלמגור בטלוויזיה, לא לקחו אותו, ולא לקחו המון חבר'ה. וכתוצאה מזה, באותו לילה, ב-2 בלילה, כשאני ישן, צלצל הטלפון. אני מרים את השפופרת ואני שומע, הלו, דן אלמגור, מדבר רק השלאפ של מרשל, מחר בבוקר אתה אצלנו. ואני עונה, בסדר. וסוגר את הטלפון ואומר לאשתי, את רואה? קוראים לי. היא אומרת, מי זה היה? אני אומר, רק השלאפ של מרשל. היא אומרת, מה זה כשלאפ? אומר, מה זה מרשל? אין לי מושג, כל הלילה ניסיתי לחשוב מה זה הכשלאפ של מרשל. אבל בבוקר למזלי, צלצלו לי שוב, ובאמת הסתבר שכשלאפ, זה לא סוד צבאי, זה קצין שלישות פיקודי. מרשל זה מרחב שלמה שבדרום, דרום סיני, ומאז מזה 3 חודשים עבדכם הנאמן, מגויס גיוס מלא, והייתם צריכים לראות אותי עם מדעי החקי, עם הנעליים הגבוהות, עם הקרל והגוסטה והחגור והבח והכסדה. וכשמדברים בעיתונים על זה שחיילי צהל
נראים שלומפרים, תדעו למי הם מתכוונים. כמובן לא רק אני, וצריך להיזהר עכשיו, וזו פעם השלישית אני חושב במלחמה, שנזהרים כשמדברים בשידור חי. יש לכם תוצאות לא נעימות, אבל אנחנו כאן כולנו בעצם מגויסים. כל האומנים באים, שרים יום יום את השלגר הידוע של האומנים היום. אנו נוסעים לרפידים בלילות אפלים, מופיעים לפני החיילים, ואנחנו ברשות קצין חינוך ראשי נמצאים כאן היום לתוכנית שלנו. פתחנו במעוז צור, זהו שיר יפה מאוד, אם כי עד היום אני מוכרח לומר, אין לי מושג מה קורה שם עם הלנבח ולנגח, אני הולך ומסתבח, אני רק יודע שלעת אחין מטבע, זה פשוט שמכינים את המטבעות של המכבים, שמוכרים עכשיו גם בחוץ לארץ, אבל אני זה לא מקרה, משום שאני גם עם העין אומיה והנפש צופיה, עד היום לא זוכר מי אומיה ומי צופיה ומי קודם, זה מקרה מיוחד. מי שמתקשה להבין את מעוז צור, אולי יבין את זה, אולי זה מצלצל קצת יותר טוב באנגלית. Io voglio una Sufgania, due le maestre di Sufgania, sì? Io professore di maestro di Sufgania di tutto il mondo. Sì. E allora io voglio una Sufgania pure le canuca, io giudaica, sì? Ah, sì, sì, io sì. Giudaica. Io. Oh, sì, sì. E allora parla, come si fa? Oh, scusami, io voglio Sufgania. Sufgania, voglio allora, una bella Sufgania con la bella ragazza. Oh, grazie, allora ti ho preso. Pronto le pazzecco? Sì, pezzo, qual è? Pezzo le pazzecco, pezzo, fresca, sì. Sina, sina, pronto a pezzucaro, zuccaro, zuccaro, precare si recitaro. Quella mettucca, sì, mettucca. Ma per la bella mettucca, ragazza. Grazie, grazie, e due mettucca. Grazie, metto con il tanuro, tanuro. E opa, radia, una, due, tre. E voilà. E allora, la bella ragazza, una pizza. No, signore,
Io non voglio pizza, voglio sufganio. Ma sì, sì, un poco, un po', un po'. Grazie, grazie. Bevi, pronto le pizza. No, non pizza, io voglio sufganio, sì, io dice, no. Sì, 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 un poco, spero un momento. Sì, una pronta la pizza. Signore, non voglio pizza, io voglio sufganio, no. Sì, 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 ne ho, spera un momento. Pianissimo, pianissimo, io voglio sufganio. Sufganio, sufganio. E allora perché tanto... Che pizza! Ma pizza! Ma voglio che voglia su Gania! Sì, sì! Spera un momento! Momento, su Gania! Grazie! Allora, ponna la pizza! No pizza! Voglio su Gania! Allora io dico! Ponna la pompa! Sì? Ponna la pompa! Metro, dove è la pizza? Sono la pizza! Sì! E allora? E pompa! E voilà! La bella su Gania per la bella ragazza! Bella me, io non voglio sufganio, io voglio pizza! פתחנו עכשיו בקליפסו, קליפסו חנוכה מאי ג'מייקה, במקורו השיר הזה נקרא אמא הופה לג'וני הקטן, עוגה לחג המולד. בעברית זה נקרא פשוט קליפסו לביבות. יש בחנוכה משהו שמחבב אותו מאוד על כל שחקני הקלפים. לפי השולחן ערוך והמסורת היהודית, יש חג אחד שבו מותר אפילו ליהודי אדוק לשחק בחנוכה, זה כמעט מצווה, לשחק בקלפים. זהו חג החנוכה. למעשה כשמדברים בחנוכה על שולחן ערוך, מדברים על שולחן ערוך לפוקר או לברידג', והמחבר של שולחן ערוך, יוסף קארו, מחליפים את שמו ביום זה ליוסף קארה. יש כמובן הרבה שירים על הנושא הזה, היו רבנים שהתנגדו, כתבו אפילו שיר בימי הביניים, המשחק בקובייה, מכתו טריה, אבל רב אחר שהיה קלפן יוצא מן הכלל, כתב שיר, המשחק בקובייה, מלאכתו נקייה. צחוק הקארטי, ככה זה נקרא, קארטי, קארד, קלפים, הפך כמובן את כולנו לנטורי קארטה בחג החנוכה. יש מעות חנוכה, דמי חנוכה, ומשחקים ומקיימים את הפסוק שבפרקי אבות, גלגל אותה, שחק אותה, או play it again, Sam. Thank you.
גג הזה ענק, כמו שבשבת הסובבת עם הרוח על הגג, כמו אופן של אופניים המחליק על הבטון, כמו גלגל מלא שיניים הסובב לו בשעון, כמו כוכב קטן של לכת המקיף את החמה, כמו סביבו נשוי מתכת המבשר כי מסייע, כך סובב לו והולך הסביבון שבראשך. הוא אינו עשוי מתכת, לא כתוב בו נס גדול, בגללו את הפכפכת וקשה אותך לסבול, ודווקא כשיש לי שמש אז אצלך פתאום סגריר, אם עצוב לי ואפור לי אז אצלך הכל בהיר, רק לפני דקה בכית את כבר צוחקת ושמחה, לחייך עוד לא גמרנו בלי סיבה תשוב בוכה, מחליפת מצב רוח לא אבין בכלל כיצד, ואני כמטוטלת אתנדנד מצד אל צד, ואיני תופס אף פעם מה יהיה מצב רוחך, אך בזה הרי בעצם כל קסמך וכל סודך, לא אדע כיצד ואיך, אך תמיד אותי מושך הסביבון שבראשך. לכן אשיר אותו לכם. I've got a song, ain't got no melody, I'm gonna sing it to my friend. Ooga, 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 mama agala, ooga, gola yo. Better go round in circle, fly high like a bird up in the sky. Oh, yes, li sifu, en li ima, ve ha'ish hara, zoche kol hazman. I've got a story, ain't got no mother, and a bad guy weep every once in a while. Ooga, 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 got no steps, let the music move.
הלילה היו שני שירי סביבונים, האחד של מישל לגרם והשני של בילי פרסטון. כיוון שאנחנו מדברים על סביבון, נס גדול היה פה, אני שוב מוכרח לספר מקרה שקרה לי ביום הראשון שהגעתי לצבא. הבעיה הייתה כמובן לגשת לאפסנאות לבחור מדים, איזה מידה ללבוש. אני הגעתי לאפסנאות, האפסנאי אומר, תראה, בצהל המידות הן כאלה, יש קוף שזה קטן, זה לא בשבילך, יש בית אחד, זה בינוני אחד, בית שתיים, בינוני יותר גדול, יש מם, שזה מיוחד לגדולים, יש מם בשביל מידות מיוחדות. טוב, אני עד לפני כמה חודשים הייתי מם, אז אני אומר, תן, ננסה עם המם האחד. מנסים וזה גדול. בית שניים, גדול, בית אחד, גדול. למה אני אמתח אתכם הרבה, רבותיי וגבירותיי? קוף. עבדכם הנאמן בפעם הראשונה בחייו, קוף, שפירושו קטן. אני הולך עם המדים האלה כרגע ומצטער כל הזמן שאי אפשר לבוש אותם הפוך כדי שכולם יראו את הקוף. מכל האותיות שקיבלתי, BA ו-MA ו-PhD, הקוף הזה משמח אותי יותר מהכל. ובזכות הקטן הזה, אצלי אני יכול לומר שנס קטן היה פה, או נס אקסטרה לארג' היה פה. עכשיו אני מבקש איזה צילום קלוז-אפ. מזמן שאנשים נעשים קטנים, מתחילים ללכת להם בחיים כל מיני דברים יפים. פה יש אחד שאני הבטחתי לה שאם היא תצא איתי, היא תקבל צילום בטלוויזיה. ובכן, גבירותיי ורבותיי, אנחנו אפרופו חנוכה כמובן, כמו כל האפרופוס שלנו היום, שני שירים הקשורים בחיפושיות. השיר האחד על חיפושית, השיר השני שיר שהוא שר בידי החיפושיות. בבקשה. הייתה לי חיפושית קטנה, מצאתי בגינה, קראתי לה יוכבת ולשם זה היא ענתה, ושמתי בקופסה קטנה, קופסה של גפורים, אך אמא הייתה קופסה פתחה, כן אמא הייתה קופסה פתחה, והחיפושית ברחה כי אמא לא ידעה, כן אמא לא ידעה בכלל והיא לא התכוונה, רצתה לקחת גפורים לכבוד החנוכה, אמרה לי לא לדאוג בכלל שלא יהיה לכפת, כי יש המון חיפושיות ועדיין אמצע אחת. נה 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 נה. פתאום שמעתי קול מוזר, נשאתי את עיניי, כן זאת הייתה יוכבת, יוצאת ישר אליי, כן זאת הייתה יוכבת, החיפושית שלי, היא הסתכלה כאילו היא מכירה אותי, היא הסתכלה כאילו הייתה רוצה לומר סליחה על שברחתי, נשכח את האהבה, ואמא גם מצטערה כי בגללה הכל, והיא רשמה על הקופסה יוכבת בגדול, ואמא חברה שלי מפני שזה ברור קשה למצוא כאן חיפושי שנחשבה גפור. ג'ון לבד עשה שיעורים בפיזיקה בחדר הצע, פעם מאוחר היא שמעה הלב, מקסוול הקטן שאהב ללמוד איתה בטלפון צלצל, את רוצה לצאת לקולנוע ג'ון, כן או לא? הדלת נפתחה, בן מקסוול בפטיש על הראש, בן חווה, בן בן בפטיש הכסף חיסל עוד אחת. מקסוול שוב הוציא לשון, המורה רדחה, תתבייש לך ילד מחוצה, נו נו נו. כשכולם הלכו נשארים רק לי והוא, כי עליו לכתוב מהפעם אהיה ילד טוב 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 טוב. דבר את הראש, זחן ומאחור, בן בן מקסוול בפטיש הראש, בן חבל,
קרנש אכזר ועשו משפט. הוא עמד לבד ששבו אותו, הבנות כולן צעקו שם באולם הוא טהור נחת. בכל זאת השופט לא זיכה אותו. השופט את הראש לפתע מאחור, בנג בנג מקסוול בפטיש הראש, בנג עובד בנג בנג בפטיש הכסף חיסל השופט. אין עוד שיר על חנוכה. כן, בבקשה. רק רגע. לדבר עם דן. רק שנייה, סליחה, רק שנייה אחת. אמרת זה תוכנית חנוכה. כל השירים על חנוכה, הנה כולם מביאים. איפה שירים על חנוכה? אז כל שיר יש, לכבוד החנוכה, שרים, זה היה החיפושית, זה לא על חנוכה, גפרורים, נרות, חנוכה. אוי, וזה כל כך בא מאחורי החנוכה. עכשיו מקסוול למשל. אולי זה על סוכות. אז זה לא, זה אפרופו, כל דבר אפרופו. מקסוול עכשיו שמעת שיר על מקסוול? מכבים, תמיד חושבים שזה מכבים בכף כותבים, אבל היום כבר יודעים החוקרים שמכבים כותבים בקוף. זה לשון מכבת, פתיש, הפתיש של מקסוול, שיר חנוכה, ברור. יש שירים כל כך יפים של חנוכה, שאפשר לשיר. מהשירי הילדים, אי אפשר לשיר אותם, עכשיו אסור לשיר. לא שיר, למה? בגלל הבחירות. מה הקשר? תראי, יש, כמו שעכשיו, בשבוע האחרון של הבחירות, יש תמונות של פוליטיקאים שאסור לתת לטלוויזיה. יש שירים שאסור, זה יכול להשפיע על הבוחר. מה הקשר? הנה, אני אתן לך דוגמה. אין שיר חנוכה, תני לי שיר דוגמה. כל השירים הם עכשיו. הנה, יש... היא אהבה נרימה, נס אבוקדו. טוב, זה שיר מסחרי בכלל, זה שיר של המועצה לשיווק ירקות. נכון. אבל שיר, תראי שירים. איזה שיר חנוכה? השיר שהכי את מכירה, שיר חנוכה. יש... כי תבוא, כי תבוא, כי תבוא אל מודיעין. הנה, זה סוב יודיצה עכשיו, אי אפשר לדבר על זה. יש גם, גם אני הייתי מציע גם, נרותיי הזהירים גם כן לא לשיר, אבל איזה שיר על נרים, יש לך משהו, אני לא מוכן לתת חנוכה. יש, יש. לילה, לילה, תלידי. זה לא נוגע לחנוכה בכלל, לילה. מה אתך, קביא את הנר, נר של חנוכה. יש בזה נר קטן. את יודעת מה, בואי נשיר לילה, לילה. בוא נשיר, אני ודע. שיר חנוכה בלי פוליטיקה. תסתכל עליי, שאני החשובה. אני אתחיל לדעת. בבקשה. לילה, לילה, הרוח נושבת. לילה, לילה, חומה הצמרת. אוי, נפל לצרה. לילה, לילה, חומה הצמרת. זה מוגזם, לא כל לילה. אני מציע שנחזור לביטלס ולשירים כאלה. לא! פרסטון. יש. שיר על חנוכה בלי פוליטיקה. מכבים. מה זה מקבים? בטח יש בזה איזה... לא, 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 זה תאמין לי, זה... אני צריכה לעלות על הבמה. מצלמה, תבוא אחריי. אני מתחילה. המכבים, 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 היו גיבורים, הם ניצחו, הם ניצחו, הם ניצחו את היוונים, אז לא היה, אז לא היה, אז לא היה להם שמן, אז הם מצאו, אז הם מצאו סופר של שמן, בזה, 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 אוכלים לביבות, בזה, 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 אוכלים נרות, אמן! טוב, סוף סוף. סוף סוף שיר חנוכה שאפשר לשיר בטלוויזיה גם בשבוע הבחירות, היות וניצחנו את היוונים. אם כי מי שראה את הקהל הישראלי מגיב בהופעות של ארי סאן, או סטטטוס, או טריפונס, או אנטיוכוס, יודע שלא בטוח שאנחנו ניצחנו את היוונים. כמובן, כל החג של חנוכה נבע מזה שיהודה המכבי יום אחד, כמו אלאדין, מצא קד קטן, אותו קד שטיקי אוהבת לשיר עליו, הוא מצא את הקד הקטן. קד, זהו. והוא מצא את הקד הזה, ומה שהוא עשה כמובן, הוא חשב שהקד ריק, אבל פתאום הוא ניסה, והנה שמן זית זך נשפך ישר מתוך הקד. עכשיו, יהודה המכבי כמובן, אחר כך עוד פעם שפך ויצא שמן, זה בדם רגיל, זה לא יוצא עוד פעם. רגע אחד, אני רוצה לבדוק את העניין הזה. זה קצת משנה, גבירותיי ורבותיי, נדמה לי שאתם עדים כרגע להולדתו של מיתוס חדש. אני אנסה את זה שוב רק רגע אחד.
אני חושב שאנחנו נכריז גם כן חג של 8 ימים, אבל הוא ייגמר תמיד ביום חמישי שיהיה גשר לשבת, רק רגע אחר. טוב, מה שכמובן כאן קורה, הקד הזה אפשר לקנות בכל חנות של קסמים. זהו קד, וצריך תמיד להיזהר לשים את היד פה על החור, אחרת זה נשפך גם מכאן, כמו שאתם רואים. זה יהודה המכבי פשוט היה הראשון בארץ שקיבל את הקד הזה בחבילה מאנגליה, לפני שכל המכבים האחרים קיבלו, ובגלל זה ובת זה ובת זה ובת זה, כמו שטיקי אומרת, אנחנו חוגגים את החנוכה. דבר אחד צריך בכל זאת להצטער עליו, כמו שאנחנו מצטערים על זה שמשה רבנו הלך 40 שנה במדבר ובסוף הגיע לישראל ולא לשוויץ, למרות שאנחנו תוך 25 שנה הגענו לז'נבה, זה שבתוך הקד הזה היה שמן זית זך ולא נפט. כי אם היה נפט, הבעיות שלנו היו נפתרות מזמן, כמו הבעיות של אותו השייח המפורסם בשיר הצרפתי, שקדח במדבר למצוא מים, אבל בכל מקום יצא לו נפט. זהו שיר ישן, אני תרגמתי אותו לפני שנים, תרגום חופשי מאוד, אבל אולי הגיע הזמן לחזור קצת אל המקור. כשמצלמים תוכנית טלוויזיה, מצלמים ומצלמים עד שהבמאי צועק קאט, זאת אומרת חתוך, ואז מפסיקים ומצלמים מחדש. אנחנו את התוכנית שלנו מצלמים ברצף אחד, כי הבמאי שלנו פול מפחד שברגע שהוא יצא קאט, טיקי תתחיל לשיר קאט, קטן, קאט, קטן. יש כמובן לחג החנוכה קשר גם לשלג, שלג של חג המולד. אירופה מכוסה עכשיו שלג, יש ארצות ששם קר כעת מאוד. בהולנד למשל יש מים חמים רק פעמיים בשבוע ונוסעים באופניים. אצלנו יש מים חמים כל יום, אבל אנחנו הלא שייכים לסכסוך המזרח תיכוני כמו הולנד. ויש גם בחרמון, שמה למשל, סיפורי השלג פחות משעשים את החיילים. הם אמנם קראו בעיתונים שיש להם כבר אוהלים חמים ודובונים, אבל הדרך היחידה של רובם להתחמם זה לקחת את העיתונים האלה שסיפרו, להכניס לתוך הבגדים, ואז זה מחמם אותם מאוד. יש איש השלג המפורסם, המופיע תמיד סביבת חג החנוכה, בחרמון, ששם החיילים חולמים על ימים שבהם יוכלו לשיר על הכיפק בשלג, לא תמיד השלג הוא דבר כל כך משעשע. שלג הנה יורד שם בחצר, שלג לבן נופל על הגדר, אז אצא ואבנה איש קטן לבן, גבר שיעמוד באמצע הגן. קודם אבנה לו גוף
ידביק, ועל הראש אחרוש לו כובע מצחיק. יעמוד כל היום עם חיוך כזה, בידו יחזיק מקל של מטאטא. גבר חייכן, ידידים והולכים, הוא לא יביא. גבר מלא נימוס, ממש כלבבי, לא צועק, רק שותק, הוא שתקן מאוד, אמונים רק לשמור, מי לא יבגוד. Yeah.
את הכנופיה שלנו, כנופיה של מרגלית, אסתי, רזי ויזהר, בשיר מתוך תוכניתם החדשה, על הכיפק, שבו הם מסתובבים כרגע בפני החיילים, מהחרמון ועד שארם א-שייח. נקווה כמובן שבקרוב יוכלו לשיר את הדברים האלה בבית, בבתים, כשהחיילים יבואו ויצאו עם המשפחה לראות את השירים. זה מביא אותנו כמובן לנושא הבלתי נמנע של השלום, שקשור הפעם באמת לחג החנוכה. משום שכבר לדעת חכמנו הקדמונים, אותו ענף זית שנשאה היונה, עלי זית שרף בפיה, יונת השלום של נוח, הוא מאותו עץ זית עצמו יצא שמן הזית שהיה בכד הקסמים של יהודה המכבי. אנחנו נשמיע לכם עכשיו כמה שירים. הראשון שבהם הוא שיר שלום, שנכתב בידי פיצ'יגר לפני כ-10 שנים. הרגמנו אותו לעברית, לא שינינו בו מילה, ואתם תתפלו לראות כמה הוא אקטואלי. אחר כך נשיר על היונה, ואנו מקווים באמת ובתמים שבקרוב, עוד לפני שהסתיו יעבור יחלוף לו, ישמע בארצנו לא רק קול התור, אלא גם קול היונה. עד שנתראה נביא מופע
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי ערב, ויהי בוקר, ויהי אור.